שלום חברים, אתם מכירים את המוצר הזה? זו מקלדת Wi-Fi. אחד מהחברים שלי הביא לי את המקלדת, אמר ברק, תשמע, היא לא עובדת. עכשיו אני אראה לכם מה אני עושה כדי לפתור באמת את הבעיה. קודם כל, הסרתי את הברגים מהמקלדת. יש פה ארבעה ברגים, 1, 2, 3, 4. ובמברג טורק הזה השתמשתי כדי לפתוח את המוצר. אז קודם כל אני פותח את ה... שימו לב לתהליך גם שאני עושה כדי שאני בודק את המוצר. הסרתי את הפלסטיקה, הסרתי את הסוללה. אוקיי. עכשיו מה שאני עושה כאן, הנה אתם רואים את הדונגל, הדונגל של ה-USB. דונגל של ה-USB, שאותו למעשה אנחנו שמים במחשב, הנה הוא, והנה הדונגל, שמים את זה במחשב ורוצים לראות, להשתמש במוצר עצמו כדי שיהיה Wi-Fi. אז בואו נראה מה הבעיה שלו. אני אשתמש כרגע במפריד, ואפריד את ה... אחרי שפתחתי כמובן את הברגים, אפריד את החלק הזה וגם את החלק הזה. יש פה פס כזה. אני אשים לב שיש פה את הכפתור, הנה, כפתור התחלה, כפתור הדלקה, סליחה. כפתור הדלקה, הנה. כפתור הדלקה נפל פה איפשהו. הנה הוא. כפתור הדלקה. בצד. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה זה דבר כזה. שימו לב שלא צריך להיות גאון גדול ולא איינשטיין כדי באמת להבין מי נגד מי. אז קודם כל אני מסתכל באופן כללי על הלוח, אוקיי? אני מסתכל באופן כללי, אני שם לב שיש לי נקודה בעייתית פה על הצ'יפ הזה. רואים? נקודה אחת. אני שם לב שיש פה קורוזיה. גם כאן יש קורוזיה. מחפש עוד נקודות בעייתיות, לא מוצא, לא רואה עוד איזשהם נקודות בעייתיות. אגב, חפשו גם תמיד באופן כללי במוצרים אלקטרונים את הנושא של השקץ, שקע טעינה, אוקיי? האם הוא יושב כמו שצריך, האם יש שם רגל מורמת או משהו כזה, זאת אומרת, האם הרגל פה מחוברת כמו שצריך, מולחמת כמו שצריך, או שהיא לא. נראה שהשקץ הזה בסדר. אבל אני שם לב שיש לי פה חתיכת קורוזיה, וכנראה שזה עשה את הבעיה. בדרך כלל מומלץ להשתמש באלכוהול 100%, אבל בגלל שאין לי אלכוהול, אני פשוט אשתמש בזה, במפריד, כדי לגרד קצת ה... קורוזיה, חתיכת קורוזיה יש פה. האמת שאין לי מושג איך זה, דברים האלה קורים ברמות האלו. בדרך כלל אפשר למצוא קורוזיה, אבל כמות כזאת זה באמת. שימו לב שהקורוזיה הגיעה עד למעגל המודפס, אוקיי? זאת אומרת, זה לא סתם על הצ'יפ או על חתיכת שקץ או על מגעים, לפעמים גם פה יש קורוזיה. זה ממש על המעגל המודפס. בן אדם שלא מיומן, ממש לא עדין, בכיף הוא יכול לשפוק את כל הבורד. בכיף. ולכן, לא מומלץ בכלל לעשות את זה בבית, אלא אם כן, אתם סומכים על איזשהו טכנאי אלקטרוניקה או מישהו שהתנסה בזה כבר, ו... נותנים לו לתקן את המוצר. שימו לב שיש כאלו שפעם ראשונה שרק התחלתי ללמוד קצת מהאלקטרוניקה, השתמשתי בסכין יפני ודפקתי את כל המעגל המודפס. כן, כן. פעמים הראשונות לא ידעתי במה משתמשים. אז פשוט דפקתי את כל המעגל המודפס וזרקתי ככה הרבה מוצרים לפח. עד שהבנתי שצריך להשתמש ב
אלכוהול 99%, יש מצבים שגם אלכוהול לא עוזר, אלא צריך פשוט לגרד את זה ממש בעדינות. ולשים לב שאנחנו לא דופקים את המעגל המודפס, אני לא רגע לראות. אוקיי. אנחנו לא דופקים את המעגל המודפס, אפשר לראות גם פה, אני לא יודע, אם זה גם הגיע למתחת, מתחת לשיניים, רק דקה אני אבדוק. כן, יש פה חתיכת בעייתיות. אני צריך אלכוהול 99% ואין לי. אני מאמין שזה יעשה לי גם בעיות בהמשך. ולכן עדיף שאני אצטייד באלכוהול 99%, אני אקנה. פשוט אני אתקן את זה. אני אשים פה את האלכוהול. כי כל זה נראה מקורז. ובמידת הצורך, במידה ויהיה צורך, אם אני ארגיש, אם יהיה צורך באמת, אני אוציא את הצ'יפ, אני רואה שבאמת ממש בתוכו יש גם קורוזיה. שימו לב, חתיכת הלב, חתיכת הלבן הזה, גם בתוך מוץ, בתוך הצ'יפ, מתחת לצ'יפ יש קורוזיה, ברגליים שלו. אם אני לא טועה, זה צ'יפ SMD, ולא BGA, כן, זה SMD. זאת אומרת שיש לו רגליים, אין לו הלחמות ממתחת. מאוד מקווה, לפי דעתי. במידה ואני אצטרך להלחים את זה, אני אעשה לכם גם סרטון איך אני מוציא את הצ'יפ, מנקה ומחזיר אותו חזרה. במידה ויש צורך, כן? יהיה צורך. אם יהיה צורך, אני אשים לכם סרטון בנוסף. במידה ולא יהיה צורך, אין סתם טעם להתחיל לפרק את הצ'יפ. לא נוגעים, אם זה לא... רק אם זה דפוק או לא תקין, אז מתחילים לשחק עם זה. אין צורך, לא נוגעים. טוב, עצרתי קצת את הצילום כדי באמת לנקות את זה כמו שצריך, ואני מקווה שזה כרגע יעבוד. אם זה לא, אז אני צריך לעשות סרטון נוסף ולהוציא את הצ'יפ. עכשיו יש לי גם סוללה, את הסוללה שנכנסת לתוך המכשיר, 3.7 וולט. אני אשים את המולטימטר על 20 וולט, ואני אבדוק את הסוללה. יש לי פה פלוס, שזה אדום, ויש לי פה מינוס, שזה פה. כמה יוצא לי במולטימטר? 3.88, אוקיי, זאת אומרת שהסוללה בסדר. אוקיי. מה שאני אעשה כרגע זה אני אחבר את הכל, אני ארכיב את הכל ואבדוק. אוקיי, הרכבתי את כל את הסוללה, הרכבתי קצת הפלסטיקה, גם את הכפתור הדלקה, ובואו נראה, אני אדליק ונראה אם זה יעבוד. וואלה, עובד. זאת אומרת שהצ'יפ... רגע, הנה חסר בטריה אני חושב, בגלל שזה אדום. ננסה להטעין את זה. לא בטוח שזה... רגע, לא, סליחה. שנייה. מה זה האדום הזה? זה נראה לי וי-פיי. שנייה. לא, אני לא בטוח, יכול להיות שזה לא מוטען. אבל זה דולק, זה עובד, זה תקין, זה אחלה וזה סבבה לגמרי. אני אבדוק את זה מול המחשב וזהו. ככה בודקים למעשה את המוצר. כמובן שיש בדיקה נוספת שצריך לבדוק קבלים ועוד בדיקות נוספות, אבל באופן שטחי אפשר לבדוק רק ממבט ראשון שאין חלק שרוף שם, שאין איזשהו קצר כמו קורוזיה למשל, או משהו שמקצר שם שנוגע במשהו אחר. אלקטרוניקה זה מאוד פשוט, לא צריך להיות גאון גדול כדי באמת להבין מי נגד מי. יש דברים שהם קצת יותר מסובכים, אבל הכל ניתן לפתור. עם קצת סבלנות, קצת השקעה, וזהו. זהו להפעם. אני מקווה שנהנתם. אני אעשה עוד סרטונים, כמובן. אתם יכולים לרשום למטה בתגובות, אם יש לכם תגובה נחמדה לומר. ואתם מוזמנים להצטרף לערוץ היוטיוב. בשמחה רבה. מקווה שנהנתם, אני הייתי ברק ונתראה בסרטונים הבאים, להתראות.